הפסקת את הלייב או שאתה עדיין בלייב? נראה שזה הפסיק לי, דקה. נראה לי זה ממשיך. הנה הנה זה, ממשיך ממשיך. אבל מה אם זה בפיקסלים, אחי אני רואה את זה. אמרתי לך כי אני לא משקר לך. איזה מתסבך זה אחי. קיבלה אהבת לך ביותר אינטרנט. עמית, תעשה רדי.